שלום לכם, אנחנו יהודה. תביני שאני המרכז, לא משנה כמה תנסי מהדעה שלי לא סתם. במשחק הזה יש רק שחקן אחד וזה אני. אני השחקן, אני הקובע, ואת רק אגיד למה את חושבת שיש ביטחון בכלל לשחק. ולא נקרא תוך יומיים אותך מהמוח שלי אני מוחק. אז אני לא בגלל אהבה, רק בגלל דבר שקוראים לו אגו, שגורם לי להגיד כמו גנרל עדיף עם צבא שלם עם אגו. תשפוט את מקומי להיות הגמר רגוע כמו איזה איבי, לא תוכלי להתחבר, לא תוכלי להסתדר, רק מזמן כבר עליתי. והקטנה שאליי בסוף תתקשי שתהי בודדה, תתפלי אני כבר לא זוהר תוכל לא בשביל קשר, בשביל מציצה כן יש הרבה דאגים בים. מכל הסוגים, מכל הצבעים, מכל הגדלים ומכל המינים. יש דגים גדולים, יש דגים קטנים, אפילו יש דגים בינוניים. לא צריך לדחוף עליכם בכלל מה לדאוג, לכולם יש מקום, כולם יכולים איתנו לחגוג. חוץ מהחבורה של המדוזות, כן אתם יש שם הפינה. תגידו לי, לא צריכים לבוא אלא להגיש את מה קרה. וזה לא שר המים עמוקים, אני מציע לכם מזה, כי הגיעים את זיגות. תבודדו לביניכם מסתדרות עוד כמה מדוזות. Thank you.